הולכים לראות דירות. כמו זה שפריסטה נמצא. לא יודעים מה הולך להיות. העתיד לא ידוע. ואנחנו מוכנים לשינוע. חברים, קבלו אותי את שעה היום טובה. חיפוש הדירות הכי יפה בעיר. הולכים להיות בבית בהיר. מואר עם רצפות של פרקט ואמבטיה בקיר. כן, זה מושלם. בית מהמם, באמת. מהמם. חדר שינה לבן. כמה היא? זה עולה פאקינג 9,000, לא כולל כלום. אפשר פשוט לראות עוד בית? זה בעצם לא בדיוק בית, זה יחידת דיור. הגעת ליד. הגענו ליד. זה חדר עבודה, סלש ממן, סלש חדר עבודות. תקשיבי, אני טוב מעכשיו. לא. את לא מחפש את דירות יש לי. למה? כי הוכחתי לך מה אתה מקבל ב-5,000 לעומת מה אתה מקבל 6,500 ו-6 מציאות. לא, אבל זה דברים שקשורים לסטודנטים, את ראית. ראינו צינוק להסיר נמלט, שבאמת עשה הרבה דברים רעים בחיים. קיצור, אנחנו הולכים לראות דירה עכשיו, ביפו. אשתי סופר רגישה לרעש. כל היום הפתוח. גם כאילו חדר שינה יפה, והארון נשאר, דוש, וגם יש אפילו מזגן. זה בית ששווה את המחיר. באמת, אני לא מצליחה להחליט. אחת ל-300 דירות פח שאתה רואה, יש כזאת. אני מרגישה שזה קצת לא הוגן שאני אקח את הדירה הזאת. כי היה שם המון זוגות בשלב ה... של הבורגנות של החיים שלהם, שהם כאילו עם ילדים או בהיריון, ובאמת מגיע להם דירה כזאת טובה. תכל'ס זו דירה לזוג. אני לא חושבת שיש לי כסף לשלם על הלבן. עכשיו מור ואני צריכים לעשות שיחה. אנחנו מתלבטים מה לעשות. אנחנו חוקחים באופציה. האם פשוט ללכת על זה? האם פשוט לקפוץ את המים? תגידי מה יצאת לי קודם. מה יצאתי? שאני אלך על זה ביחד, כן. אני אגיד לכם מה היה, הייתי אצל המורה שלי פיתוח קול, ואז היא אמרה לי, תקשיבי, תלכו על זה, יאללה, זה הפיך, זה לא ילד. ופשוט תגידו אפילו שאתם לוקחים בית כשותפים, אם זה מלחיץ אותך. ואז אמרתי, תכלס, למה אני צריכה עכשיו כאילו לשים את כל הצ'קים האלה לבד, 6,000, ועל האיסטר, ולא יודעת מה יהיה. זה מלחיץ. אז אמרתי, אולי באמת אני אדבר על זה עם שי, ונחליט שהולכים על זה ביחד. אני גם מפחד, ממש. או לא, הולכים על זה. Yes Man, שני עד רביעי, 8:45, ב-YES Drama וב-YES VOD.